שלום, אני רוצה לתת ציון ביקורת לקוח סמוי 7 מ-10 לבנק ישראל, ליחידה לפניות הציבור. לפני כשבועיים, אולי אף יותר, פניתי ליחידה לפניות הציבור בהתאם להנחיות שהיא כותבת, ובכלל זה ליחידה הפנייה. תנאי מוקדם להגשת תלונה ליחידה ופנייה וברור אצל נציב תלונות הציבור בתאגיד הבנקאי הרלוונטי. אם תשובת הנציבות של התאגיד הבנקאי לא תהיה שביעות רצונך או שלא יתקבל מענה תוך 45 יום, באפשרותך לפנות אלינו תוך צירוף פנייתך לתאגיד הבנקאי והעתק התשובה אם התקבלה. אבל היחידה הזאת של בנק ישראל, משום מה לעצמה, היא לא קובעת ימים למתן תשובה. אכן, כשפעלתי, קיבלתי תשובה שהנושא ייבדק ויחזרו אליי. עד היום לא חזרו אליי, ובעצם הם גם לא הגבילו את עצמם בזמן עד מתי הם יכולים להשיב לי. אז נתתי להם באמת בזהירות המרבית ציון 7 מ-10, בגלל שסך הכל השירות הזה הוא מאוד חשוב, אבל כדי לקבל מ-10 על 10 הם חייבים להגביל את זמן התשובה. יום טוב.